השר אלי כהן, שלום. שלום רב. שר האנרגיה והתשתיות, חבר הקבינט המדיני ביטחוני, עד לאחרונה שר החוץ. עוד פעם הבוקר, אנחנו פותחים את הבוקר עם שמות של חללים, גיבורים, חיילי צה"ל, נפלו במלחמה ברצועת עזה, ובמקביל, פרסום של ברק רביד, שארצות הברית כבר מאיימת, או גורמים בארצות הברית מאיימים למנוע חלק מהחימושים, העברת החימושים לישראל, הכל בצל, הכל חלק מה... לחצים של ארצות הברית להפסיק את המלחמה, אולי להביא למדינה פלסטינית? כי מי שעד לאחרונה היה שר חוץ. איך אנחנו אומרים להתמודד עם זה? הידידה הגדולה שלנו, שמענו את הנאום בהתחלה של ביידן, מה קרה? קודם כל אני רוצה באמת להשתתף בצער המשפחות שאיבדו את uh, יקיריהם, את החיילים הגיבורים שלנו שנלחמים בחירוף נפש. ולסוגיית ארצות הברית, ארצות הברית היא ידידה גדולה של ישראל. וראינו זאת לאורך כל המלחמה. גם במוסדות הבינלאומיים, גם בסיוע בחימוש. אבל יחד עם זאת, גם בין ידידים, יש דברים שחושבים אחרת. הממשל של ביידן מאמין בנושא של שתי המדינות, ואגב גם גורמים אחרים בארצות הברית. ואנחנו אומרים, במיוחד עכשיו, במיוחד אחרי השביעי באוקטובר, אנחנו הימין תמיד חשבנו שמדינה פלסטינית לא תקום. כפי שאף אחד לא העלה על דעתו, לתת לאל-קאעידה מדינה אחרי הספטמבר 11, אותו, אותו דבר אף אחד לא יכול לעלות על דעתו. להציע מדינה לפלסטינים אחרי השביעי לאוקטובר. אין לנו שום כוונה להקים חמאסטן נוספת ביהודה ושומרון. ואגב, מי שמדבר על הרחבת הסכמי השלום והאמריקאים, רוצים את זה אגב, משיקולים של ביידן להביא הישג מדיני לפני הבחירות. הדבר הזה גם יתרום לכלכלה, יוריד את מחירי הנפט, ויעזור כמובן גם לארצות הברית. אפשר גם לקדם ולהרחיב את הסכמי השלום בלי מדינה פלסטינית. אבל אם ישאלו אותי, האם... המחיר להרחבת הסכמי השלום הוא הקמת מדינה פלסטינית, אז אני מוותר על הרחבת הסכמי השלום. מוותר על סעודיה. מוותר על הרחבת הסכמי השלום, אם התנאי הוא הקמת מדינה פלסטינית. אבל אני אומר לך כאן, כמי שמכיר את יחסי החוץ, אפשר להביא הסכם שלום עם סעודיה ללא הקמת מדינה פלסטינית. אגב, הסכם שלום עם סעודיה הוא אינטרס קודם כל שלה, מכיוון שהיא רוצה ברית הגנה. עם ארצות הברית למול איראן וגם למול הכוחות האיסלאמיסטים הקיצוניים באזור. אתה קיבלת את הטלפונים ב-8 באוקטובר, ב-9 באוקטובר, באמת מגורמים בכירים בכל רחבי העולם, תמיכה בלתי מסויגת בישראל, גם אז כבר ידעת שזה עלול להתמסמס? כשנתחיל להיכנס באמת בעזה, כשהזמן יעבור? קודם כל, אנחנו מעולם לא ראינו רכבת תמיכה אווירית כה משמעותית שהייתה אחרי 7 באוקטובר. יותר מ-60 מנהיגים, שרי חוץ, מובילים באמת ברמה הבינלאומית שהגיעו לכאן לתמוך. ואגב, גם עכשיו, כמות המדינות שקורות להפסקת אש מוחלטת, בלי החזרת החטופים ובלי חיסול החמאס, אפשר לספור אותה על פחות משתי כפות ידיים. ואני אומר לך שרוב העולם החופשי והנאור והמערבי והליברלי, תומך בצורה משמעותית בחיסול החמאס. אבל צריך לומר דבר אחד, זה לוקח זמן. אנחנו מראש אמרנו את הדבר הזה, ואני רוצה לומר לך, שגם מדינות ערב הסמוכות אלינו, לא יכולות לומר זאת באופן גלוי, אבל באופן סמוי, תומכות בצורה מהותית בחיסול החמאס, מכיוון שאותן שלוחות של איראן, אם זה החות'ים, אם זה הג'יהאד האיסלאמי, או גורמים מוסלמים שיעים קיצוניים אחרים, מאיימים גם עליהם. אתה רואה את המחאה נגד הסיוע ההומניטרי, ואנחנו יודעים שגם בתוככם, אתם, אתם לא, לא טוב לכם, אם הסיוע הזה שעובר בצורה הזאת דרך אונר"א, וכל הזמן מבטיחים לנו שזה ישתנה, זה ישתנה? קודם כל אני שמח שהמאבק שבין היתר אני הובלתי בנושא של אונר"א נותן פירות ויותר מדינות, בראשן אגב ארצות הברית והרבה מדינות אירופה החליטו לעצור את המימון לאונר"א, אונר"א היא חלק מהבעיה, אונר"א היא מכבסת כספים של החמאס וגם מכונת ג'ובים, צריך לעצור את אונר"א לא רק בעזה אלא גם ביהודה ושומרון, ואם אנחנו רוצים למוטט את החמאס לא צריך כי איתה, אנחנו בדרך לשם, וצריך גם להשלים את הפעולה ברפיח. צריך למוטט ולהעלים את אונר"א, מכיוון שאונר"א דה פקטו משמשת זרוע ביצועית של החמאס, ולכן אונר"א צריך להפסיק אותה גם ביהודה ושומרון, וזו נקודה שאני שמח לראות שהסימון נופל. מבחינת הסיוע ההומניטרי? לגבי הסיוע ההומניטרי, הסיוע ההומניטרי צריך להיבחן, האם הוא משרת את מטרות המלחמה? וגורמי הביטחון מציינים שהסיוע המניטרי, שכמובן צריך לתת במשורה, ובאופן מדוד והמינימלי, ישיר וה והמינימלי שניתן, הוא עוזר על מנת שהמלחמה תהיה אה, ארוכה, מכיוון שאנחנו צריכים את הזמן. אנחנו ראינו אגב את ארה״ב, במוסול, בפלוג'ה, במקומות אחרים שמלחמו עם ארגוני טרור, זה לקח זמן. אנחנו נשאר לנו לבצע עוד את הפעולה ברפיח, ואי אפשר לסיים את המלחמה בעזה בלי הפעולה ברפיח, אבל גם לאחר הפעולה ברפיח אנחנו נהיה בתקופת ביניים שבה יהיה פעולות מבצעיות, כירורגיות. בעזה שנצטרך לעשות אותם. כמובן שאנחנו בוחנים גם את האפשרות שהסיוע יינתן ישירות על ידי גורמי הביטחון הישראלים כתחליף לאונר"א. אתה יודע, היינו במדינה הפלסטינית, כל כך הרבה, היו מדינות שדיברו לצד ארצות הברית מדינות מוסלמיות, <אח> שהמליצו לנו להקים מדינה פלסטינית. אגב, לא ראיתי אפילו אחת מהן שהציעה לקחת פליטים פלסטינים בצנע, אפילו לא אחת. כלומר, לתת המלצות על הגב שלנו, על חשבון הביטחון שלנו, אנחנו נוותר עליהם. וברקע, הדיונים על עסקת החטופים, מה הקו האדום? מה צריכה, צריך להיות הקו האדום של ישראל? יש מספר קווים אדומים. אנחנו לא נוכל לפרט את uh, כולם כאן. אמרנו את זה בדיון בקבינט, למי שמוביל את המסע ומתן, ראש המוסד, דדי ברנע. אבל אני לא ארצה להיכנס לכל הפרטים, אבל דבר אחד... זה הנושא של הפסקת המלחמה. לא תהיה הפסקת המלחמה. אנחנו כמובן פועלים להחזיר את החטופים. יש לנו מחויבות, אנחנו נהפוך כל אבן, גם בצד המדיני, גם בדיונים, גם בעירוב כל הגורמים שיכולים לסייע להחזרת החטופים, ואנחנו גם נפעל מבצעית, וראינו שגם היו הזדמנויות, היו פעולות מבצעיות, שחלקם הסתיימו בצורה טובה יותר, כמו השחרור של שני החטופים שחזרו, ולכן אנחנו, אתה יודע שבקרב גורמי הצבא, שיש פעולה מבצעית שצריך לשחרר את החטופים, אתה רואה את החיילים הגיבורים והמיצים שלנו, מתייצבים ראשונים, כולם על מנת לקחת חלק באותו מבצע, וזה מעיד על הנחישות שלנו, גם המבצעית-ביטחונית וגם המדינית, לפעול ולהחזיר אותנו, אבל לא בכל מחיר. אני רוצה לחזור לפולמוס שמתנהל כאן, סביב הגיוס, ראינו את המחאה. יש שיגידו, זה מחאת קפלן מתעוררת, אבל בסופו של דבר, גם אתה, גם התומכים שלך, המצביעים בקרב הימין, בקרב הציבור הדתי, אנשים רבים אומרים שמשהו כן צריך להשתנות, ואי אפשר כל הזמן לחכות שזה יעבור מהם, לא בכבייה. איך עושים את זה, נכון? איך משנים פה <coughs> את המצב? קודם כל, בהחלט 7 לאוקטובר מייצר בפנינו אתגרים מאוד משמעותיים, גם בצד הביטחוני, ברור שתפיסת הביטחון צריכה להשתנות משמעותית. היישובים סמוכי גדר ידרשו ובצדק ונעשה את זה. נוכחות הרבה יותר מסיבית על הגבולות, שזה אומר יותר חיילים, זה אומר שקיצור השירות שתוכנן יתבטל ונצטרך להגדיל את הסד"כ וגם אתגרים כלכליים. והמשמעות היא שכל רבדי האוכלוסייה, החרדים, הערבים, חילונים שלא מתגייסים, כולם יצטרכו להיכנס תחת האלונקה ולתרום את חלקם. אני חושב שגם המנהיגים בציבור החרדי מבינים זאת. ויש כאן באמת איזה שעת כושר, אבל אני מאמין לעשות זאת בהסכמה. אני רואה סיסמאות של לפיד, של ליברמן, של גנץ. בוא נזכור ששלושת אלו שעכשיו יוצאים בסיסמאות, היו בממשלה עד לפני שנה. הם יכלו להעביר כל חוק שהם רוצים. זאת הייתה הממשלה הכי אנטי-חרדית שהייתה, והם לא עשו את זה. ולכן לבוא ולומר את זה רק בשביל שיסוי, פילוג או סיסמה, על זה אני מוותר. כשהייתי שר כלכלה, דאגתי להעלות משמעותית. את שיעור ההשתתפות של החרדים ובעיקר נשים בהידברות, בלי סיסמאות. וגם כאן אפשר להוביל מהלך, ובעיניי הגישה צריכה להיות שכל אחד במדינת ישראל צריך לעשות או שירות צבאי או שירות לאומי. תכף נדבר על משרד האנרגיה והתשתיות, אבל <coughs> קודם כל אם אפשר סיכום שלך, של התקופה שלך במשרד החוץ, מה, מה למדת על יחסינו עם העולם? למדתי שמדינת ישראל היא קטנה גודל ואולי בכמות התושבים, אבל זאת היא מעצמה. זו אחת הפגישות שאני נפגש עם ראש ממשלת הודו, מודי. אתה יודע, בהודו נולדים בכל שנה כמות אנשים שיותר גדולה מכל תושבי ישראל גם יחד, רק שנבין. ואתה יודע את ההערכה שיש למדינת ישראל. ובכל מקום שביקרתי בעולם, <אח> הוא the Miracle of the Jewish state, באמת בנינו כאן מדינה מדהימה, שאומנם עם אתגרים כל כך גדולים, ואתה לפעמים גם חושב לעצמך, גם בראי של היום, שצריך באמת להגביר אחתות בינינו, ואפשר להתווכח, ואפשר לדבר, וצריך לשמור את השיח בצורה באמת עניינית. השנה הזאת הייתה שנה מאוד מאוד מרתקת, עם הישגים מאוד משמעותיים למדינה. אנחנו נמצאים כאן באולפן אצלכם, בירושלים. אז קודם כל שמתי את ירושלים ולא שמחתנו. אני במהלך התקופה שלי, התחלתי בינואר 2023, היו ארבע שגרירויות. אני מסיים את זה עם עוד חמש מדינות נוספות שהסכימו להעביר שגרירות לירושלים, ואחת מתוכן כבר פתחה. יש לנו את המשימה של להביא מול ארצות הברית. פתיחת טיסות מהלומן, סיום המשבר עם פולין, סיום המשבר עם סרביה. ביקור חשוב מאוד באוקראינה. וכולנו מכירים את המשפט שמי שטורח בערב שבת, אוכל בשבת. וכל הפעילות הזאת שבאמת... עבדנו בתשעה חודשים, פעלתי שבתקופת המלחמה תהיה תמיכה בינלאומית מאוד חשובה לתת את הכיפת ברזל לטובת המדינית לטובת חיילי צה״ל בפעילות שהייתה. טוב, נעבור למשרד האנרגיה והתשתיות, שני נושאים חשובים. קודם כל השקת לפני שבועיים את מהפכת החשמל, עד כמה זה ישפיע על כל בית בישראל? קודם כל זה ישפיע על כל בית בישראל וגם הצופים שרואים אותנו עכשיו, כולם יוכלו כבר בקיץ הקרוב. להתקשר לא רק לחברת חשמל, אלא לעוד 18 חברות שונות, ולקבל מהם את אה, אה, שירות החשמל. הם יחסכו בין 5% ל-20% מחשבון החשמל, שמדובר במאות ואלפי שקלים mm -hmm. חיסכון בשנה הזאת. היא בשורה חשובה ליוקר המחיה. כל אחד ירגיש אותה בכיס. זה שבירת מונופול, זה תחרות, זה בדיוק כמו שאני מאמין. אגב, מי שרואה אותנו וכבר עכשיו יש לו בבית מונה חכם, הוא לא צריך לחכות עד הקיץ, הוא כבר עכשיו יכול. להזמין את אותו שירות. אבל זה החידוש אגב, שלא, זה לא רק נכון, למי שיש לו מונה חכם. זה יכול לכולם, לכלל אזרחי ישראל, 3.1 מיליון בתי אב ועסקים יוכלו להזמין. אני חושב שזה שבירת המונופול הכי ותיק במדינת ישראל. ותחום אחר שאתה נכנס אליו, וכל הכוח זה משק הגז, ודווקא בימים האלה, בצל המלחמה, במקביל לאתגרים הביטחוניים, שמה צריך לתת פייט רציני, גם בנושאי התמלוגים, מבחינת הכלכלה שלנו, אבל גם מבחינת הייצוא. אכן כן. קודם כל, בשורה חשובה לכלכלה הישראלית, במיוחד בימים אלו. פעם ראשונה הכנסות מתמלוגי הגז חצו את השני מיליארד שקלים, והכסף הזה יחזור לאזרחים. אבל נקודה חשובה בעולם המדיני, מי שיקרא בין השורות הקטנות, הייצוא של הגז למצרים וירדן עלה ב-25% בשנה האחרונה. ולכן הגז והמים, אלה עוצמות של מדינת ישראל. אני מתכוון להגביר את כמות חיפושי הגז, על מנת לייצא יותר. הדברים האלה מגבירים את היציבות האזורית. מדינת ישראל בסוף היום מספקת את מרבית הגז לירדן וגם מייצאת הרבה מאוד גז למצרים, וזה כלי מדיני חשוב מאוד ליציבות האזורית, ואנחנו מתכוונים להניח גם כבל חשמל בין ישראל לבין קפריסנט, לייצא חשמל, שזה בעיקר גז, לאירופה, ולקבל ממנה בתקופות מלחמה כאלה ואחרות. טוב, אני חייב לסיים איתך עם כמה מילים על פוליטיקה. פוליטיקה בצל המלחמה, כי אתה שומע את הקולות לא רק מהצד השני של המפה הפוליטית, שמתישהו צריך כבר להתחיל לדבר על בחירות, שמה שעברנו מביא אותנו לזה שצריך לדבר על אמון מחדש. ישב פה לדוגמה האב השכול חגי לובר והוא אומר אני, אני אצביע לאותה מפלגה, מפלגת ימין על מלא מלא, אבל אני רוצה שניגש לקלפי שוב. קודם כל, אנחנו בתקופת מלחמה, לבוא ולדבר על פוליטיקה ובחירות בעיניי זה לא נכון. אבל מכיוון ששאלת, אני לא חושב שגם לאחר שהמלחמה תסתיים, בחירות זה הפתרון. הרי בחירות זה בדיוק המתכונת למתח, לוויכוח, לפלגנות, לשיסוי. אני תומך בהרחבת הממשלה. ירצו להצטרף גדעון סער, ליברמן, בני גנץ, יואי לו ויצטרפו. זה מה שאני חושב שהעם רוצה עכשיו, זה הדבר הנכון. אנחנו בדיוק סיימנו את הבחירות המוניציפליות. מה שראינו בבחירות המוניציפליות, שגוש הימין הוא חזק וגוש הימין הוא משמעותי, ואנחנו אחרי חמש מאות בחירות. אז פעם ראיתי שלא קיבלו את התוצאות וטענו אה, כתבי אישום, ואחרי זה, אה, ועכשיו טוענים משהו אחר. ולכן, אני לא בטוח שהבחירות זה הפתרון, אני חושב שלהרבות אחדות, זה הדבר הנכון, ואם יצטרפו, הם מוזמנים. השר אלי כהן, תודה רבה לך על הדברים. תודה רבה.